השר לביטחון הפנים גלעד ארדן מצטרף אלינו כעת, שלום לך. שלום טלי. האם קודם כל ניתן לקבוע הערב בוודאות שהאירוע הזה ליד חורה הוא פיגוע? מבחינת המשטרה והממצאים שהיא אספה עם התחקירים שהיא ביצעה, חד משמעית כן מדובר בפיגוע. זה נכון שיש כמובן תמיד כששוטר נהרג גם בדיקה של מחש, של הנסיבות, כיוון שמדובר במניע לאומני, מבחינת המשטרה יש גם בדיקה של השבק, שוב גם לאור הממצאים שנאספו גם מהרכב של המחבל, גם מביתו, גם מהרקע שקיים במשפחתו של הזדהות עם האידיאולוגיה של דאעש, ואני מניח שתוך מספר ימים הכל יתבהר.